שלום לכולם. היום נראה בגמרא שאלה מעניינת. האם גבאי צדקה שיש להם סכומי כסף על מנת לחלק את הכספים לצדקה לעניים, בואו ניקח דוגמה, היום יש ועדת הרבנים לענייני צדקה, יש קופת העיר, בכל שכונה יש קופות צדקה שגבאי צדקה מנהלים. האם שמגיע איזה שנורר ומגיע ומתחיל לאסוף כסף ואומר צדוקה, האם גבי הצדקה צריכים לתת לו, לאותו עני, כסף? או שלא? אז נראה את הגמרא במסכת בבא בתרא, דף טס עמוד א', תקראת ככה השליש האחרון של העמוד. שהשיר יהיה לעילוי נשמה סובי מוירי, רב שלוימה בן רבי יוינה, אריני כפורס משקובי. אומרת הגמרא, ההוא אנגה, ואז הם מחזיר על הפסוחים. היה אני, שהיה מחזיר על הפסוחים. מה זה מחזיר? מחזר על הפתחים, הולך מדלת לדלת, דופק, אתם יודעים, יש כאלה שפותחים, יש כאלה שלא פותחים. איך אומרים? חיזר על הפתחים, ביקש, איך אומרים? כסף. מספר את הגמרא, בוא נראה את זה בלשון של הגמרא, הוא אני ידע ומחזיר על הפסוחים, דאוסה לקמי דרב פופה. הגיע לרב פופה, רב פופה, ואומרת הגמרא, לא היא מזדקק לי, רב פופה פותח את הדלת, אומר לו, צדוקה, רב פופה, אתה רגע בצדוקה. אפשר אביס על, אביס על מזומונים, קצת פצ'י מצ'ה. רב פופה אומר לו, לא. כנראה באותו זמן שרב פופה אמר לו לא, אומר לי, רב סמה בריידר רב ייבו. היה מוירה שקראו לו רב סמה, שהוא היה הבן של רב ייבו. אז הוא התפלא, הוא אומר לרב פופה, אתה רגע בצדוקה. אם ארלו, אם נזדקק לי, אם אתה לא הולך ותיתן לו צדוקה, השמוע הרי תעשה לכנפיים. ויודעים שרב פופה הוא גבאי צדקה, אתה הרי רב פופה, אתה הרי גבאי צדקה אמין. הציבור הרי מסתכל עליך, איך אתה מתנהג. אם מר לא יזדקק לי, אם אתה בעצם לא תיתן לו צדוקה, הנה שכין, לא יזדקק לי. בוא נראה שמגיע איזה איש שאוסף כסף, מגיע אחד ושלום לרב ליושיב, זכרונו לברוכה. ורואים שרב ליושיב לאותו בן אדם לא נותן. אנשים אומרים, כנראה, אם הרב ליושיב כנראה, לא צריך לתת לו, זה יכול לגרום לאותו בן אדם לא לקבל צדקה מאחרים. ואז אנשים יבינו שלא צריך לתת לאותו יהודי צדוקה, ואומר רב סמה בריידר רב יי, ואומר רב פופה במינים חריפות, לימוס, לימוס, אתה רוצה שהבן אדם הזה ימות? עונה לו רב פופה לרב סמה בריידר רב יי, ואומר לי, ותניה, אז אומר לו רב פופה תשובה, כתוב, ותניה, כתוב בברייסה, אם אוי אוני המחזיר על הפסוחים, אם יש אני שהוא מחזיר על הפסוחים, אין נזקוקים לו, לא צריך לתת לו מהקופה של הצדוקה. מה זה אומר? כנראה שאם בן אדם כבר איבד את הבושה והוא מסוגל ללכת ולדפוק על הדלתות ולבקש צדוקה, אז אומרים כנראה הוא מסתדר כבר. יש אנשים שמתביישים, איך אומרים, חיים להם ממש במצב קשה ביותר, גם היום דרך אגב. אנשים שיושבים בבית ולא מספרים על המצב הקטסטרופלי שלהם, המצב הקשה שלהם, אז אומר רב פופה, דווקא לאנשים האלה, אנשים האלה צריך לתת, אבל באדם שכבר מסתובב, איך אומרים, הוא מסתדר לבד. אומר לי, אז רב סמה, הבן של רב ייבו, אומר לו, לרב פופה, אתה צודק שכתוב אין נזקוקים לו, הכוונה למתון או מרובו. לתת לו, מה זה מתון או מרובו? מתון או מרובו זה לתת לו 30-40 שקלים שאפשר לקנות, להיכנס למסעדה ולקנות סעודה שלמה. אבל נזקוק כאילו למתן או מועטס, משהו, איך אומרים, שקל, שתי שקלים בכסף של היום, אתה יכול לתת לו, אתה יכול לתת לו 20-40 שקלים לסעודה שלמה, אבל תיתן לו משהו, תן לו שקל, תן לו שתי שקל, אל תתעלם ממנו לחלוטין. זה גם יכול לשדר לציבור שבעצם אתה כאילו לא סומך עליו, אולי הוא יש לו בעיה של אמינות. אז כן, זה היה דיאלוג הנושא של צדוקה, כמה שהצדוקה זה נושא חשוב ומאוד מאוד. אז היה כאן דיאלוג מרתק בין רב סומה בריידר רב ייבו לרב פופה.